אז 297, שאלה 4, תריף ג', צריך למצוא את הממוצע הגיאומטרי של 5 ו-10. הממוצע הגיאומטרי של שני מספרים לפי הגדרה, זה שורש של המכפלה שלהם, כלומר שורש של 50, עושים במחשבון, יוצא 7.07, וסעיף ו', הממוצע הגיאומטרי של 12 ו-27, אז זה שורש של המכפלה שלהם, המכפלה שלהם זה 270 ועוד, זה 324, והשורש של 324 הוא 18. דבר מעניין, שימו לב שלא במקרה שאם אני מסדר את המספרים 12, 18 ו-27, ש-18 הוא כאילו הממוצע הגיאומטרי 12 ושל 27, אז כשאני עושה 12 כדי להגיע ל-18 אני מכפיל ב-1.5, ואם אני מכפיל עוד פעם את ה-18 ב-1.5, אני מקבל 27. אז למספרים, לשלושה מספרים, שאחד הוא הממוצע הגיאומטרי של שני אלה שמסביבו, זה שלפניו וזה שאחריו, יש את התכונה הזאת. בסדר, וזה גם נובע מהעובדה שאני יכול להגיד ש... 12 לחלק ל-18 שווה ל-18 חלקי 27, כן? ואז 18 כפול 18 זה 324, 12 כפול 24 וכפול 27 זה גם כן 324. לגבי שאלה 5 סעיף ג', אז המספרים 12.5 ו-x מתייחסים אחד לשני כמו x לחלק ל-32. המשמעות של מה שכתוב שם, ולכן x בריבוע שווה 32 כפול 12.5, כמה זה 2.5 כפול 32, זה יוצא 400 בקיצור, ואז x שווה לפלוס או מינוס 20. שימו לב שאנחנו לוקחים רק את החיובי. אתה יודע שבמקרים האלה שאנחנו מדברים על ממוצע גיאומטרי בהנחה ושלושת המספרים הם חיוביים, כלומר 12.5x ו-32 כולם חיוביים, אז בעצם התשובה פה זה רק x שווה 20. למרות שכשאני בא לפתור את המשוואה x בריבוע שווה 400, יש לי גם x שווה מינוס 20. ואני צריך לפסול את התשובה השלילית במקרה הזה.